פעם סגרת לנו מסעדה לערב, נכון? לא, אמרתי כבר נמצא משהו. את רצינית? איך נמצא מסעדה בחור הזה? טוב, מה הדרמה? תפתח איזי. הנה, יש פה איזה 20 מסעדות באזור. בא לך איטלקית? יש אחת ממש מובנצת. אלמוט! השתמתה לי עם איזי? אין דרמה. מחפשים מסעדה מומלצת? תצאו לאיזי ותראו את כל המסעדות הקרובות והטובות באזור שלכם. איזי, כל מה שסביבך.